לכולם, בשעה טובה הגענו לשיעור האחרון בסדרה על ספר יונה. למעשה כבר סיימנו את העיסוק במהלך הסיפור של יונה בשיעור האחרון, בו חתמנו את פרק ד', והתמודדנו עם השתיקה האחרונה של ספר יונה, דיברנו גם על השוואה לספר מלכים, מה היה לפני או אחרי, אבל היום אני רוצה שנעסוק בכל ספר יונה ממבט על, מתוך מבט מחודש ומקורי שעולה מהפרשנות הייחודית של תורת הסוד, של פנימיות התורה לספר יונה. ושאני אומר תורת הסוד, כוונתי לביאור הפנימי של הזוהר הקדוש ולפירוש של הגאון מווילנה, הגר"א לספר יונה. עכשיו נגיד בכנות, יש הבדלים מהותיים בין הזוהר הקדוש בפרשת ויקהל, דף קצ"ט, לבין פירוש הגר"א לספר יונה, אבל המכנה המשותף גם של הזוהר הקדוש וגם של הגר"א, ששניהם תופסים את ספר יונה בתור משל. שזה, רגע, אחרי פעם אחת שראיתי את זה, אמרתי, וואו, מה קורה פה? כלומר, עכשיו, הם אומרים ספר יונה זה משל, ומה הפירוש שלהם אמור לעשות? לבאר את, את הנמשל. עכשיו, אני אדייק את זה. כלומר, לפי השיטה של הגר"א והזוהר הקדוש, ספר יונה לא היה ולא נברא, אלא הוא רק משל, שתפקיד של המשל זה ללמד את הפואנטה, כלומר להעביר לנו איזשהו מסר מסוים. וכמובן שבמשל נעשה שימוש במקומות ריאליים, בדמויות אמיתיות, כמו את נינווה אנחנו מכירים מסוף פרשת נוח, ויבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח, נכון? זה שם שמופיע בתורה, יונה בן למיתה אנחנו מכירים ממלאכים ב', נכון? ראינו את זה בתחילת הסדרה. אז כלומר המשל של ספר יונה עושה שימוש בדמות היסטורית בת קיימה, שזה יונה הנביא ממלאכים ב', ובמרחב גיאוגרפי שהוא קיים, שאנחנו מכירים אותו עוד מחומש בראשית. אבל הסיפור הזה לא התרחש. כולו משל היה, אגב זה לא הפעם היחידה שבה פרשנים עושים שימוש במתודה של משל ונמשל. הדוגמה, כאילו, כלומר משל ומשל, אלגוריה ולא מציאות היסטורית, הדוגמה הכי בולטת זה כמובן שיר השירים. זה לא שבאמת הייתה ראייה שהשביעה את בנות ירושלים והדוד כמר שבר את הדלת עם הדפיקות. זה משל, אודות, מה נמשל? מי זה הדוד? זה הקדוש ברוך הוא, מי זו הראייה? היי, כנסת ישראל, הדוד והראייה, הראייה בעין, אוקיי? לא באלף, אוקיי? יש לנו כמובן גם ספר איוב, בבא בתרא, דף ט"ו עמוד א', כן, ספר איוב כולו לא היה ולא נברא, אלא משל היה. גמרא מפורשת שספר איוב לא היה ולא נברא. אז בואו נתחיל בעזרת השם להציג את הפירוש הנפלא של הזוהר הקדוש והגר"א. אמרנו שיש הבדלים, כי נסביר. הזוהר הקדוש בעיקר מפרש את פרק א' ואת הפסוק הראשון והפסוק האחרון של פרק ב'. מה חסר? לא רק מה שבין לבין, את כל פרק ב' וג' וד', שההגעה לנינווה והקיקיון, לזה הזוהר לא מתייחס. הגר"א מביא את הכל. עכשיו, מן הראוי היה להביא דברי הזוהר הקדוש, ואחרי זה לראות בנפרד את הפרשנות של הגר"א, לעמוד על ההבדלים ביניהם ולהתחיל להבין מה בין הגרסה שלו, להבנה שלו, מה בין הדברים. אבל המטרה של הסדרה הזאת זה להקיף את כל הספר בצורה אחדותית, ולכן זה גם השיעור האחרון בסדרה. אז אני אנסה במילים שלי לתמצת את כל הפירוש על כל מהלך הפסוקים, לכן טוב שיש לכם תנ"כים, ובבית כדאי שיהיה לכם תנ"כים, אוקיי? ונעבור כמעט פסוק-פסוק במהירות, ונראה איך המפרשים, ופה אני אשלב בין הזוהר לגר"א, ואני אסביר כל פעם אם זה הזוהר או הגר"א. ממליץ בחום לעיין בפנים, הזוהר פרשת ויקהל, דף קצ"ט עמוד א', פירוש הגר"א לספר יונה, מובא בספר אדרת אליהו, ורסיות ישנות יותר, זה כל אליהו, יש גם חלק מהמקראות גדולות, יש למטה, אחרי המצודות ורש"י, גם ביאור הגר"א, על חלק מהנביאים, אז אפשר להשתמש בהם. אני אגיד את הכל במשפט אחד. תמצית ההבנה של הנמשל לפי הזוהר הקדוש והגר"א, זה שבעצם ספר יונה הוא כולו משל לשליחות הנשמה. איך הנשמה נשלחה מקור מחצבתה, כן, בעולם הנשמות, תחת כיסא מחצב הנשמה, תחת כיסא הכבוד, איך היא נשלחת לעולם הזה, לגוף החומרי. אז בואו נראה. עכשיו נתחיל את המשל ואת הנמשל, להביא גילוי לעולם. נעזרתי רבות בספרו הנפלא של הרב ריבלין שליט"א, המשגיח לשעבר בכרם ביבנה, שסוקר את פירוש הזוהר והגר"א, וגם בספר הנפלא של הרב לוינשטיין שליט"א מבני ברק על יום הכיפורים. אז בואו נתחיל. ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור. יונה א', פסוק א'.
אז מה הנמשל? עם ישראל נמשלו ליונה. יש הרבה ראיות בכתובים וגם בחז"ל, לא נאריך בזה עכשיו, למשל חז"ל דורשים שכל בעלי החיים מתנגדים לשחיטתם, ורק היונה פושטת את צווארה להישחט, כך ישראל פושטים את צווארם להרגל קידוש השם, לכבוד אביהם שבשמיים, ועוד הרבה תיאורים. הודות, כן, ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה, זה ישראל שבאומות שלא מוצאים מנוח וכולי. אז בספר יונה הכינוי יונה הוא בעצם הנשמה של היהודי, שהנשמה של היהודי היא ביתו, היא הבת של הקדוש ברוך הוא, שהוא בן אמיתי. יונה, מי זה אמיתי? זה הקדוש ברוך הוא. יונה בן אמיתי, כלומר זו הנשמה שהיא ביתו של הקדוש ברוך הוא. אמיתי רומז לקדוש ברוך הוא שחותמו אמת, כידוע האמת זה הדבר היחיד שלא ניתן לזייף אותו, נכון? אי אפשר לזייף את האמת, ולכן הקדוש ברוך הוא בוחר שהאמת יהיה החותמת שלו, וככה לא אפשר, לא יוכלו לזייף את החותמת שלו. אז כל הנשמות כולן הן בחינת יונה בן אמיתי, הן מצויות במחצב הנשמות תחת כיסא הכבוד, והן נשלחות אחר כבוד למילוי תפקידן בעולם הזה. עכשיו, לפני שילוח הנשמה לעולם הזה, לפני שהיא מלובשת בגוף בשר ודם, הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, קומי, או בעברית, קום, לך אל נינווה. אז מה זה נינווה? נינווה הכוונה לעולם הזה. כי הקדוש ברוך הוא אומר בתנחומה, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. מה זה נתאווה? הקדוש ברוך הוא נתאווה שיהיה לו נווה בעולם הזה. או בקיצור, נתאווה לנווה, במילה אחת, נינווה. נתאווה לנווה, הוא רוצה שיהיה לו נווה בעולם הזה. פסוק הבא, הוא קרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. למה נשלחת הנשמה לעולם הזה? מה רע לה להישאר תחת כיסא הכבוד במחצב הנשמות? אז האמת היא שממש לא רע לה נשמה. אלא שהקדוש ברוך הוא מייעד לה תפקיד קונקרטי. הוא קרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. מאחר והרבה חוטאים לא עלינו בעולם הזה, אולי אתם לא, אבל יש לי חבר, כן? בקיצור, כן, לא עלינו. ולמה אנשים חוטאים? הם חוטאים כי הם שוכחים את הקדוש ברוך הוא. אז השם שולח להם את הנשמה. והמטרה של הנשמה זה להזכיר לגוף ולעולם כולו שיש קדוש ברוך הוא גם בעולם הזה. עכשיו, הגמרא במסכת נידה מלמדת אותנו שלפני לידת האדם, כלומר לפני שהנשמה נכנסת בגוף, משביעים את האדם שלוש שבועות. משביעים את האדם שלוש שבועות, אני אקרא את זה בקצרה, כן, מה השבועות? תהי צדיק ואל תהי רשע, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע. והווה יודע שהקדוש ברוך הוא טהור, משרתיו טהורים, ונשמה שנתן בך טהורה היא, אם אתה משמרה בטהרה, מוטב, ואם לאו, הרי אני נוטלה ממך. כן, אתה צריך להיות צדיק ולא רשע, להיות טהור ולא טמא, ואם אתה שומר את הנשמה שהיא טהורה, סבבה. אם לא, מה יעשו לנשמה? ייקחו אותה בחזרה. השליחות הזו של הנשמה מוטלת על כולנו, מוטלת על הנשמה, מתי? רגע לפני שנולדנו, נכון? אממה, מה הבעיה? שאף אחד לא זוכר את השבועה שהוא נשבע. הרי המיילדת בחדר הלידה מצמידה לנו צמיד. כן, זה תינוק נולד, אתם זוכרים, אני יכול להגיד על הילדים שלי, מצמידה לנו צמיד, על הצמיד מה כתוב? כתוב את התאריך לידה ואת השם של האימא, נכון? פרטים מזהים. אבל את הפרט הכי חשוב, מה הפרט הכי חשוב? אני מזכירה לך את השבועה שלפני רגע בתעלת הרחם כבר השביעו אותך, את השבועה שנשבענו, השביעו אותנו, זה לא מופיע על הצמיד. אף אחד לא נתן לנו תזכורת לאותה שבועה קריטית שבלעדיה לא היינו נולדים בכלל. אף אחד לא מזכיר לנו מה המטרה שלשמה באנו לעולם. מהן המשימות שמוטלות עלינו לשם הגשמת אותה השליחות. ועכשיו, בשלב מסוים בהתפתחות, אנחנו כבר לא רק חמודים, אנחנו מפסיקים להיות חמודים, אבל בעיקר נשארים מפונקים. עכשיו, אנחנו מאוד אוהבים את עצמנו, אוהבים פינוקים, זה אחלה, זה אפילו בסדר גמור. אבל רגע, מה באנו פה להתפנק? מהם המטרה העיקרית שלשמה הנשמה נכנסה לגוף? מהם המטרה שלשמה ירדנו לעולם הזה? ואז מה קורה? ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם. הנשמה בורחת מלפני השם, היא לא מקיימת את השליחות שלשמה היא נשלחה לעולם הזה. במקום להיות שקועה כל כולה
בערכים של נצח, לבסס ולהנחיל את גילוי אלוקות דווקא בגוף החומרי, במקום כל זה היא מעדיפה לברוח. לברוח לאן? לתרשיש. תרשיש בגימטריה 1210, שזה בדיוק, כי הוא ידע יצרנו, זכור כי אפר אנחנו. פשט, 1210. כי תרשיש זה. עכשיו, כדי לברוח תרשיש, תרשישה, יונה יורד ליפו. וירד יפו, מבי רגרה, יפו רומז ליופי. יופי של העולם הזה. איך אומר לצור הקדוש? חיזו די אלמה. החזות החיצונית היפה של העולם הזה. ואותו היופי, אותו היפו, אותו היופי של העולם הזה, מצליח להסיט את יונה מהייעוד שלו, מצליח להסיט את הנשמה, את האדם, את הגוף, מהייעוד האמיתי שלו בחיים, כי האדם עם הנשמה שבו הוא בן אמיתי. וככה יוצא שהאדם הולך אחר העיניים, משוטט בעולם, מסביע את עיניו וקרסו בכל היופי, בכל ההנאות של העולם הזה, מבלי להתחשב בכל האיסורים והיתרים שכרוכים בכל צעד שהוא עושה על יד אמות. הוא סופג לתוכו, הוא מפנים עוד יופי ועוד יופי ועוד הנאות, בלי שהוא שם לב, הוא כל הזמן נמצא במגמה של, זוכרים את דיברנו לה? של ירידה, וירד, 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 בסוף מה? וירדם. וירד יפו, וירד בעבר ששם, ויונה ירד לקטעי הספינה וישכה וירדם. אז יונה, בעצם הנשמה, מלובשת בגוף, יורדת ליפו, ומה קורה אז? וימצא אונייה. מי זאת האונייה? רעיונות? מי זאת האונייה? עכשיו, בגלל שהנשמה לא יכולה לעשות דבר בעולם החומרי בעצמה, אז היא מוכחת לקבל גוף. כלומר, סוג של אונייה שבאמצעותה היא תוכל להתנהל כאן. כלומר, היא זקוקה לאונייה כדי שתוכל להתקדם, להפליג לפני המים, שזה המציאות הגשמית של העולם הזה. הרי אי אפשר להניח תפילין בלי גוף. אי אפשר לצום ביום הכיפורים בלי גוף, וגם אי אפשר לתקוע בשופר בראש השנה בלי גוף, נכון? לכן הקדוש ברוך הוא נותן ליונה אונייה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם גוף, לנשמה גוף, באמצעותו נוכל לבטא, לממש, להופיע את הנשמה במציאות הגשמית הממשית. אונייה מלשון און. מה זה און בעברית? כוח. כן? בחורי ראשית אוני. כוח. הגוף נותן כוח לנשמה לקיים את המצוות, ולהפך. הנשמה נותנת לגוף כוח לקיים את המצוות. כל אחד וסוג האונייה שלו. יש כאלה שקיבלו יחטה. יש בני אדם שקיבלו ספינת דייגים, ויש כאלה שלא עלינו חסקה או להבדיל נושאת מטוסים. כל אחד והאונייה שהוא קיבל, לפי הנשמה שלו, נכון? אבל כולם קיבלו אונייה. אגב, איזה אונייה יונה קיבל? זוכרים, אוניות תרשיש, דיברנו על זה, שאוניות תרשיש זה אוניות מותג. זה מותג לאוניות חזקות מאוד שנוסעות, שמפליגות למרחקים. עכשיו, חשוב לציין שהגוף נמשל דווקא לאונייה ולא למרכבה. בחסידות יש ביטויים שממשילים. בתניא למשל, את הגוף למרכבה, בעיקר יחס למידת הביטול למרכבה, כן, שמה שנקרא אצל המרכבה, המרכבה בטלה לרוכב. כלומר, למרכבה אין עדפה לנסוע צפון או דרום. מה שהבעל הבית יגיד, יתייפה, נכון? זו מרכבה, אין הרצון עצמי. איך המוחזק בראשית רבה פרשה ממזיין? האבות הן הן המרכבה. אומר גם בזור הקדוש מובא ככה. אז למה דווקא אונייה ולא מרכבה? כי העולם הזה משול לים. ואילו העולם הבא משול ליבשה. אף אחד לא באמת גר בים. מישהו גר בים? אין כזה דבר. איפה הוא גר? גם אלו שמפליגים בים למרחקים, ורוב הזמן הם בין הגלים, הים הוא לא הבית שלהם. מה הבית שלהם? ביבשה. ולכן אדם שהוא מפליג, אין לו עניין להיות במים. מה העניין שלו? להגיע ליבשת אחרת, או לנצל את האוצרות של הים, ואז להגיע. כלומר, ההפלגה, הים, האוניות, זה רק אמצעים בשביל להרוויח כסף כדי לסחור. מה זה מסחר? כלומר, להרוויח עוד תורה ומצוות, שאפשר לקיים אותם רק עם באמצעות השימוש באונייה. אבל המטרה המרכזית היא לא חסקה, חסקה, רק לשאת בחסקה. המטרה היא לא להפליג בים. אלא המטרה זה השיבה ליבשה, עם כל הרווח שצברנו באמצעות האונייה, שהפליגה בעולם הזה או בים. נחזור לעניין. בכל מקרה, יונה, בעצם הנשמה, יורדת ליפו לעולם הזה, והיא בגוף, היא באונייה. אבל במקום שהגוף יפליג למחוזות הרצועים, במקום שהנשמה תנווט אותו, האונייה באה תרשיש. כלומר, הגוף משתלט על כל אמצעי הניווט. הוא מסבב את ההגה, את האונייה, לכיוון תרשיש, לכיוון הגשמת ומילוי כל התאוות הגשמיות.
ולכן איך שיונה מגיע ליפו, ליופי של העולם הזה, יונה מתלהב מהאונייה שמפליגה לעבר תרשיש. מה נאמר? נכון, וייתן שכרה, זוכרים? הנשמה נכנסת בגוף ישר ועושה את שלה, כי בלי הנשמה הגוף לא פועל. בלי השכר, האונייה לא תפליג. זוכרים לכם את דברי חז"ל, שיונה ישר, כאילו, הוא לא חיכה שכאילו סולד אאוט כל הכרטיסים, וישר סיים כרטיסים של כולם, העיקר שנצא כמה שיותר מהר. נשמה ישר מפעילה את הגוף, אבל, וירד בה, לבוא עמהם תרשישה, מלפני אדוני. במקום להוביל את הגוף להתגדל ולהתקדש, לאור הנשמה האלוקית השוכנת בקרבו, הנשמה מעניקה לגוף את היכולת לספק את כל תאוותיו בידו. ואז מה קורה לגוף? מה קורה לנשמה? וירד בה מלפני אדוני. וככה הדברים נמשכים, השילוב הזה של הגוף והנשמה, הולך שבי אחרי יפו, אחרי יופי העולם הזה, אבל יש קדוש ברוך הוא. ובהיות הקדוש ברוך הוא מנהיג הכל, הוא לא מרוצה מהשילוב של תפקוד הגוף והנשמה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? לפי הנמשל, הוא מטלטל את הספינה. כדי להזכיר לנשמה מה הייעוד התפקיד המקורי שלה, האמיתי שלה. ואז פתאום האדם מוצא את עצמו על סף שבירה. ואדוני הטיל רוח גדולה אל הים, ויסער גדול בים. ומה קרה? והאונייה חישבה להישבר. אז ראינו בשיעורים הקודמים את דברי הפרשנים שדיקו שרק האונייה חישבה להישבר. כלומר, רק האונייה של יונה, שאר האוניות, הפליגו בנחת על מי מנוחות, ומפה המלאכים הסיקו, כי בשל מי הסער הגדול הזה? כלומר, זה רק משום האונייה שלנו, כי כל עוד מסביב מה קורה? אין להם סערה. סערה היא מה שנקרא מקומית. מה הנמשל? ככה גם אצל האדם, שפתאום הוא נקלע לצרה, למצוקה, לחולי לו עלינו, אז רק הוא נתון בסערה, מסביב כולם בריאים, כולם מתנהלים המנוחות שלהם. והסער הגדול מאיים על כל הגוף עד כדי כך שהאונייה חישבה להישבר. כפי שהדבר מצוי לו אחת, כאשר אדם מוטל במיטת חוליו, מבלי יכולת, כשהוא חסר אונים וכל איברי גופו הנתונים בסכנת חיים ממשית וקיומית, עם כל מיני צינורות והנשמות לא עלינו, מה קורה אז? ויראו המלאכים ויזכו איש אל אלוהיו. מי זה המלאכים? זה האיברים של הגוף. איברים של גוף האדם הם מלאכי האונייה, והם צועקים כל אחד לאלוקים שלו. זה פונה לרופאים. כן, כל אחד ואלילים שלו. זה פונה לרופאים, זה פונה לתרופות, זה פונה לרפואה משלימה, זה לכסף שלו, זה לילי הזהב, ויטילו את הכלים אשר באונייה על הים להקל מעליהם. כשאדם חולה, הוא נלחם על חייו, חייו בסכנה, הוא מוכן לוותר בבת אחת על כל הכלים שלו. על כל הגשמיות הקרובה שלו, אור בעד אור, לכל אשר לאיש ייתן בעד ביתו, נכון? בעד בנפשו. הוא יוותר על הבית שלו, הוא יתאשפז במרכז רפואי, הוא יוותר על הבגדים שלו, ילבש פיג'מה של בית חולים, אוכל של בית חולים, העיקר שמה? שהוא ירגיש יותר טוב. זה העיקר. את כל השלים, כלים שלו, את כל הנכסים הגשמיים שלו, הוא מוכן לוותר שלהישאר בחיים. אבל כל זה מבחינת הגוף. מה הנשמה עושה כשהגוף סובל? מה ההמשך? ויונה ירד אל ירקתי הספינה וישכב וירא דם. למרות שהגוף שבור ומפוחד ובצדק, הנשמה לא עושה שום דבר. הנשמה ממשיכה לשמש סוג של בטריה של הגוף. ויונה ירד אל ירקתי הספינה וישכב וירא דם. למה הנשמה מעדיפה לישון? ובגלל שלמעשה היא זנחה את העבודה המקורית שלה כבר לפני עשרות שנים, לשון החבר'ה, הנשמה כבר מזמן, היא מזמן יצאה לפנסיה. ממילא הסיכוי שהיא תעשה משהו ותנסה לעורר את הגוף הוא קלוש, אחרי שעשרות שנים התייחסו לך בתור בטריה של הגוף, שתפקידה להניע את הגוף במרדף הגשמי שלו. ועם זאת, הגאון מבין המדייק, הגר"א, דיוק נפלא שמראה לנו שבכל זאת יש כאן שינוי קטן, אבל מהותי. מקודם קראנו שיונה יורד ליפו ומצא שם אונייה בדרך תרשיש. אבל כעת מה כתוב אומר? ויונה ירד אל ירקתי האונייה וישכב וירדה. מה כתוב? ויונה ירד אל ירקתי הספינה. רגע, מקודם קראנו שיונה ירד ליפו ומצא שם אונייה. ועכשיו מה כתוב? ויונה ירד אל ירקתי הספינה. שואל הגר"א, רגע. למה בתחילה נאמר אונייה, ועכשיו שיונה יורד לירקתיים נאמר ספינה, שמתם לב? אומר רגע, שימו לב לנמשל. אדם צעיר ובריא מרגיש שהוא חזק, ולכן הוא חושב שהוא מלך העולם, כן, הוא יכול לעשות כל מה שבא לו,
הגוף שלו יחזיק מעמד בכל קושי. אבל בחלוף השנים כשהוא מזדקן, אז האונייה חשבה להישבר. האונייה החזקה מלשון און, כוח, כבר הופכת לספינה, ספינה מלשון ספון, ספון בביתו. זה כבר לא מה שהיה פעם. ומה קורה אז? מה קורה כשאדם כבר לא במצב של אונייה, אלא הוא מרגיש כמו, כבר כמו ספינה שעומדת להישבר? ויקרב אליו רב החובל ויאמר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו, ולא נובד. אז הגר"א מסביר שרב החובל מייצג את האיברים החשובים, כמו המוח והלב. אז עכשיו המוח והלב ניגשים ליונה, כלומר לנשמה, ואומרים לה, מה לך נרדמת? מה לך נרדם? כלומר, יש כאן ויכוח בין הנשמה לגוף לגבי מי השם העיקרי בחטאים של האדם. זה כבר מצוי בחז"ל בכמה מקומות, שכאשר הנשמה מגיעה לבית דין של מעלה, אז היא טוענת שזה לא אשמתה, מה פתאום, מי השם? מי השם? היא לא אשמה כל החטאים שמיוחסים לה. נכון? מי השם? הגוף, והראיה, שהייתה בלי גוף, היא לא חטאה, עכשיו היא לא יכולה לחטוא, רק שהייתה בגוף, אז מה היא חוטאת? אבל, מה הגוף טוען? את אותה טענה הפוך. הוא אומר, מה זה שאני בקבר? הוא לא מסוגל לחטוא, לא לדבר לשון הרע, לא מאכלות אסורות, לא טעם, נכון? אז מי אשמה? הוא אומר, כל החטאים התחילו, רק שנחצה בנשמה, אז הנשמה זה אשמה. אז מי אשם בחטאים? מי צודק בוויכוח בין הנשמה לגוף? אז מה כתוב בפסוק ז', וואלה, אנחנו לא יודעים, מה נעשה? ויאמרו שראו, לכו ונפיל הגורלות, ונדעה בשלמי הרעה הזאת לנו. אז עכשיו בוא נעשה הגרלה ונדע מי אשם, האונייה או יונה, כלומר הספינה, הנשמה או הגוף, בדיוק. ומה אם תוצאות הגורל כל פעם? ויפילו גורלות ויפול הגורל על יונה. שמה זאת אומרת על יסף, מי אשם? הנשמה. בכל פעם יוצא שהנשמה היא אשמה בחטאים ולא הגוף. למה? כי הנשמה היא לא רק כלב שמירה, היא לא רק המנוע שתפקידו לוודא שאיבר הגוף זזים כמו שצריך. הנשמה אמורה להיות הגורם הדומיננטי שמכוון את כל המערכת הגופנית. הנשמה אמורה לסחוף את כל איברי הגוף ולרתום אותם לעבודת השם. לכן האיברים מאשרים כאן את הנשמה. למה גררת אותנו, למה הובלת אותנו לעבדון? למה אפשרת לנו לחטוא ולא אמרת כלום? ואחרי שמתברר מעל לכל ספק שהנשמה היא האשמה, איברי הגוף נבהלים מאוד, ואז הם שואלים את יונה, את הנשמה, פסוק ח', ואמרו לה, וגידה נא לנו באשר למי הרעה הזאת לנו? מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך? ואי מזיעה מעתה. האיברים אומרים לנשמה, אנחנו שנים רבות ביחד, אבל מעולם לא הכרנו אותך, נשמה. לא הכרנו אותך. מעולם לא ידענו מה התפקיד שלך. אז עכשיו תגידו לנו, עכשיו שהתברר לנו שאתה היית צריכה להניג אותנו, אז תספרי, תגלי לי, תגלי לנו, למה, לאיזה מטרה הגעת לגוף? מה התפקיד שלך? מה התפקיד שלנו שהיית אמורה ללמד אותנו? ואז מה עונה עליהם הנשמה? נראית יונה, מה יונה אומר? פסוק ט', ויאמר עליהם עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים, אני ירא אשר עשה את הים ואת היבשה. עונה עליהם הנשמה, אני בא ממקור אחר ושונה מכם האיברים. אתם באתם מן העפר ולכן לעפר תשובו. אבל אני הנשמה, המקור שלי הוא במחצב הנשמות תחת כיסי הכבוד. התפקיד שלי זה להיות יראה מהקדוש ברוך הוא, לפחד. ואת אדוני אלוהי השמיים אני ירא. זוהי המטרה שלי בעולם. וברגע שהאיברים שומעים את תשובת הנשמה, נופלת עליהם יראה גדולה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי בפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם. כמה חבל. כמה מפחיד לגלות את האמת, האמת הנשמתית האלוקית, מתי? בגיל מבוגר. רק כשאדם כבר על המיטה במחלקה הגריאטרית, על ערש דווי, שהוא סובל מייסורים או בטיפול נמרץ, וזה מזעזע את האיברים. הם זועקים לנשמה, המלאכים זועקים ליונה, אולי, אולי יש פתרון. ויאמרו אליו, מה נעשה לך? וישתוק הים מעלינו, כי הים הולך וסוער. בבקשה ממך, נשמה, תני לנו פתרון. ומה התשובה של הנשמה? יש רק אפשרות אחת
להיחלץ מהמצב שנוצר. מה האפשרות הזאת? שמה זה אומר? שזה במילה אחת? מוות! יפה! כלומר, אם אומרת הנשמה לאיברים, אם תסכימו למות, אז הגוף יפסיק לסבול, פסוק י"ב, ויאמר עליהם, שאוני, ואטילוני אל הים, ואז וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני כי בשלי השער הגדול הזה עליכם. אבל בכל זאת האיברים ממאנים להתנחם, הם מסרבים לוותר, הם לא משוכנעים שהמוות הוא הפתרון היחיד. הם מנסים לדעת בכל זאת אם אפשר להפעיל קשרים איכשהו, איזשהו פתרון להיחלץ מהמצב אליו שהם נקלעו, אולי אפשר לעשות תשובה, לתת צדקה, גמילות חסדים, אולי בכל זאת להגיע לבית כנסת על כיסא גלגלים. מה בפסוק י"ג? ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. למרבה הצער, כל האפשרויות שהם מנסים לדחות, זה מעט מדי ובעיקר מאוחר מדי. נכון, יש אפשרות לחזרה בתשובה, אבל זה מציאותי יותר בעשרת ימי תשובה, דווקא בזמן תפילת נעילת. אגב, תזכירו לי, מתי קוראים את ספר יונה? מנחה, כלומר לפני נעילה, נכון? לכן האיברים מבינים, אין לנו ברירה, אלא להתחנן אל השם. אולי יחוס על עם אני ואביון, אולי ירחם, נכון? ויקראו לאדוני ויאמרו, ענה אדוני, ענה נובדה בנפש האיש הזה, ואל תיתן לו דם נקי, כי אתה אדוני, כאשר חפצת עשיתה. כשאדם הרבה לחטוא ולפשוע, והקדוש ברוך הוא לוקח אותו קודם זמנו, לא עלינו, מזכיר את זה פירוש הגר"א והזוהר, אז בבית דין של מעלה דנים את האדם, כאילו הוא רצח את עצמו. למה הוא נלקח בטרם עת? זה בגללו, כך אומר הזוהר הקדוש. לכן האיברים מתחננים לקדוש ברוך הוא, ואל תיתן עלינו דם נקי, בבקשה ריבונו של עולם. אנחנו לא ידענו, לא ידענו, לא אמרו לנו מה התפקיד שלנו עלי אדמות. הנשמה מעולם סיפרה לנו. היא לא הדריכה אותנו מה המטרה האמיתית שלנו בעולם הזה. אבל כאמור כבר אין ברירה. וייסו את יונה, ויתילו אל הים, ומה קורה? ויעמוד הים יזעקו. הנשמה נלקחת מהגוף. רגע הפטירה הגיע. ואז ויעמוד הים יזעקו. מרגע שאדם מת, הגוף כבר לא סובל יותר ייסורים. כבר לא כואב לו. אבל מה מתרחש אחרי מות האדם? אז בזוהר הקדוש מובא שאחרי פטירת האדם, כשהוא מקבל עליו את הדין, אז אני עכשיו כאילו יקריב קורבנות לפני השם. ואכן הנשמה הזו שעוד לפני מותה הבינה את הטעות שלה, שהבינה שכל האיסורים באמת הגיעו לה, כשהיא מודה על ערש דווי בדין האמת של הקדוש ברוך הוא, אז האיברים אכן מצדיקים אליהם את הדין, כמו שמובא בפרק הסיום של פרק א', ויראו האנשים ירא גדולה את אדוני, ויזבחו זבח לאדוני וידרו נדרים. מוות. עכשיו צריך לטפל בגוויה. איך מטפלים בגוויה? מה עושים איתה? לא שומע? קוברים. וזה הסיפור של פרק ב'. וימן, פסוק א', כן? וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה. ויונה בימי הדגה שלושה ימים ושלושה לילות. הדג זה המשל. מה הנמשל של הדג? לא שומע. הדג זה הקבר. כאשר הגופה מוכנסת אחר כבוד לאדמה, ואז מגיע אליה מלאך הממונה לנשמות ומקבל אותה. בזוהר הקדוש, וגם במובן בפוסקים, בטור למשל, שבמשך שלושת הימים הראשונים לאחר הפטירה, הנשמה עדיין לא עוזבת את הגוף. אלא היא עולה לגוף, היא מנסה להיכנס אליו חזרה. אבל היא לא מצליחה, היא לא יכולה. רק אחרי שלושה ימים, כשהגוף מתחיל להירכב, רק אז הנשמה מבינה שאין לה יותר מה לחפש בקבר. ורק אז, הנשמה לאן עולה? עולה למעלה. וזה מה שכתוב כאן, שיונה, כלומר הנשמה נמצאת בדג, בקבר, שלושה ימים ושלושה לילות. אז כפי שראינו בפרק א', יונה, כלומר הנשמה, ברחה כל חיה מהשם, מהגשמת הייעוד האלוקי שלה. ולכן אחת דינה לגיהנום. הגיהנום זה לא הדג. מה זה הגיהנום? הדגה. והתפלל יונה אל אדוני אלוהיו, מאיפה? ממאי הדגה. כאשר הנשמה בגיהנום, אז היא כבר זורקת אל השם, מעומק הגיהנום, ממאי הדגה.
ויאמר, קראתי מצרה לי אל אדוני, ויענני מבטן שאול, שיבתי שמעת הכל לי, שאול, זה אחד משיבת שמותיו של הגיהנום, נכון? גמרא בסוכה. מבטן שאול שיבתי. הנשמה, יונה קוראת אל השם מהגיהנום. הנשמה שם ממשיכה לתאר את הסבל שלה בגיהנום. ותשליכני מצולה בלבב ימים, ונער יסובבני כל משבריך וגליך עליי עברו. ואני אמרתי, נגרשתי מנגד עיניך, אך הוסיף להביט אל קודשך. והנשמה מתחננת לקדוש ברוך הוא, שלמרות היותה בגיהנום, בבקשה, משפט רשעים בגיהנום בבית חודש, עד שאני אשלים את התיקון שלי, אז תתיר לי להגיע לגן עדן, או במילים של הנשמה, אך הוסיף להביט אל היכל קודשך. אספוני מים עד נפש, עד נפש. תהום יסובבני, סוף חבוש לראשי, לכתבי ערים ירדתי, הארץ בריחה ועדי לעולם, ותעל משחת חיי, אדוני אלוהי. שחת, וגם אחד משמותיו של הגיהנום. והנשמה מזכירה בתפילה לריבונו של עולם את כל האיסורים שלה לפני המוות שלה. שהיא הייתה בטיפול נמרץ, שהיא הייתה סיעודית, ודקרו אותה עם עלי אינפוזיות, והייתה צריכה טיטולים, וקטטר לא עלינו. היא מזכירה את כל הצדקה שהיא נתנה לעניים בזמן שהיא הייתה חולה וכל הדברים האלה. כלומר, היא אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נכון חטאתי, אבל בזכות אותה צדקה תיתן לי להגיע לגן עדן. כמו שכתוב בהמשך, בהתעטף עליי נפשי את אדוני זכרתי, ותבוא אליך תפילתי אליך על קודשך. משמרים בבלי שב חסדם יעזובו, ואני בכל תודה אסבך לך, אשר נדרתי אשלמה ישועת לאדוני. ריבונו של עולם, תזכור לי את כל הצדקה והמצוות שעשיתי שבזמן המחלה. שנזכרתי סוף סוף שיש קדוש ברוך הוא, ובזכות זה תיתן לי גן עדן אחרי ריצוי עונש בגיהנום. אז מה אתם אומרים? השם מקבל את התפילה של הנשמה? תפילה של הנשמה מהשאול, מעומק הגיהנום? מה התשובה? ויאמר אדוני לדג, ויקה את יונה אל היבשה. השם שומע את התפילה של הנשמה, ובתום זמן ריצוי העונש הוא מעביר את הנשמה לגן עדן. ברוך השם. אבל כאן הסיפור לא מסתיים. יש עוד הרבה מה לעשות. החפץ חיים מסביר, על פי הזוהר הקדוש, שלכל איבר גשמי יש כנגדו איבר רוחני. כאשר יהודי חוטא באחד מאיבריו, אז חוץ מהפגם באותו איבר רוחני, חוץ מהפגם באיבר גשמי באמצעותו פגם, הוא פוגם גם באיבר הרוחני שכנגדו. בגיהנום עולם מתנקים מהחטא, אבל מה הדינו של הפגם באיבר הרוחני? והגיהנום לא יכול לתקן. מכונת כביסה יכולה לנקות את כל הכתמים של הבגד, אבל מכונת כביסה לא יכולה לתפור כפתורים שנפלו מהחומצה. נכון? לכן אדם שפגם ילך לגיהנום ויתנקה. עכשיו, נכון, אחרי י' בית חודש הוא יצא נקי, אבל איך הוא יצא? חרש, אילם, פיסח, כן, בהתאם לחוסר באיברים הרוחניים שבהם הוא פגם. אתם זוכרים? תפילה זכה, לפני כניסת יום הכיפורים, אנחנו עוברים איבר איבר, ומבקשים סליחה על מה שפגמנו באמצעותו, מה שפגמנו בו. וככה הנשמה נכנסת לגן עדן, כשהיא חסרה הרבה מאוד איברים. וזה לנצח נצחים. כי בגן עדן, זה למעלה מהזמן, אין זמן. מה שלא שומעים עליו בתשובה בעולם הזה, בעולם הזה הזמני, יישאר נצחי, איפה? בעולם הבא, בעולם האמת. מבאס, אה? נכון? אבל הקדוש ברוך הוא אהבה רחמה. ולכן יש לו פיצרון, יש לו סטארט-אפ למצוקה הנוראית הזו של הנשמה. אומר, יש לי רעיון, הנשמה תחזור לעולם הזה, איך? בגלגול. על מנת לתקן את כל מה שפגמה באיברים הרוחניים בנגלה הקודמת. שזה תחילת פרק ג' ויהי דבר אדוני אל יונה שנית למור. עכשיו מה זה שנית? קום ועכשיו מה? לך אל נינווה העיר הגדולה וקרא אליה את הקריאה שאנוכי דובר אליך. השם קורא ליונה לנשמה שנית, כי זה כבר הפעם השנייה של הנשמה בעולם הזה. הפעם הקדוש ברוך הוא מזהיר את הנשמה ומדריך אותה, תלכי לעולם הזה, תלכי לנינווה על מנת שהוא יתקן ולא יקלקל. ומה עושה הנשמה? האם היא מקשיבה לקדוש ברוך הוא הפעם? כן או לא? ויקום יונה וילך אל נינווה כדבר אדוני, ונינווה את העיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים. הפעם הנשמה ממושמעת. יונה מקשיב לדבר השם והולך לנינווה.
ראינו בתחילת הספר פרק א', ויחס לנינווה, שעלתה רעתם לפני השם, ופה בפרק ג' כתוב שהיא עיר גדולה לאלוקים. עכשיו, אנשי נינווה הם משולים לעולם הזה. מה, אתם כבר שבו בתשובה? אז אומר הגר"א, אנשים תשובה, שווים בתשובה, מתי? בשלושה ימים בשנה. ראש חודש אלול, ראש השנה ויום הכיפורים. שלושה מועדים בשנה. לכן נקראת נינווה עיר גדולה לאלוקים, מהלך שלושת ימים. כי בשלושת הימים הללו, א' אלול, א' תשרי, י' בתשרי, יום כיפור, אנשי נינווה חוזרים בתשובה. אבל בשאר הימים הם ממשיכים לנהוג כמנהגם ורעתם עולה לפני השם. ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד ויקרא ויאמר עוד 40 יום ונינווה נפחת. יונה מתחיל ללכת בנינווה ביום הראשון מבין שלושת הימים, שזה ראש חודש אלול. ומה קורה לאנשי עולם הזה בראש חודש אלול? אלול! נכון, מה קורה? ויאמינו אנשי נינווה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים מגדולם עד קטנם, ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסו, ויעבר הדרתו מעליו, ויחסק, ויפר, וישב, ויפר, נכון? עכשיו, כולנו מאמינים לקראת התעוררות של הנשמה, ורק אחר כך המלך שב בתשובה, אבל המלך הוא בעל גאווה שמתמהמה לשוב, ויזעק, ויאמר, כן, ויזעק. ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדוליו לאמור האדם והבהמה הבקר והטונה להתאמו מאומה על יראו ומים על אשתו. המלך זה מלכו של עולם שעוזר לאנשי עולם הזה. האדם זה תלמידי חכמים, אומר הגר"א. הבהמה זה עמי הארץ, הבקר זה הרשעים. הצאן זה האנשים הפשוטים, העם חמת ישראל. כולם לא יתאמו מאומה. למה? כי הגענו ליום כיפור. לא תאמים מאומה. כי אם נצום ונשוב בתשובה, מי יודע ישוב וניחם האלוהים ושב מחרון אפו ולא נובד. ולכן הקדוש ברוך הוא ביותו אב הרחמן, אז הוא סולח לנינווה, הוא סולח לאנשים בעולם הזה, הנשמעים לקריאתו של יונה, לקריאת הנשמה. וירא אלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרע, וינחם האלוהים על הרע אשר יעשו להם ולא עשה. לכן הסיפור של יונה ונינווה צריך לעורר את כולנו להשיב בתשובה ולהתעורר בזמן. אולי יחוס על עמלי ואביון, אולי ירחם, כמו שהיינו בשיעורים הקודמים בסדרה. עכשיו, לכאורה, ספר יונה היה אמור להסתיים כאן, עם תיאור קבלת התשובה על ידי הקדוש ברוך הוא, כלומר בסוף פרק ג'. ופה נשאלת השאלה, שכבר שאלנו משני השיעורים האחרונים, for God's sake, למה צריך את פרק ד', נכון? אז בואו נתקדם לפי המהלך של המשל והנמשל. ופה אנחנו פותחים פתח לסוגיה מאוד יסודית באמונה, סוגיית צדיק ורע לו. הגמרא בברכות דף ז' מלמדת אותנו שהכוונה בצדיק ורע לו זה צדיק בן רשע. כלומר שאבא שלו רשע אבל הוא צדיק. ועל כך מקשה, בגלל שאביו הרשע, רשע, בגלל שאבא שלו עבריין מורשע, הרשיע, אז הבן צריך לסבול? הרי כתוב בדברים כף ד', לא יומתו אבות על בנים, ובנימותו על אבותם. ואומר הזוהר הקדוש, הכוונה היא לצדיק שבגלגול הקודם שלו היה רשע. ולכן הוא סובל כעת בעולם הזה. וזה המצב בו יונה נמצא בפרק ד'. כאמור, יונה שווה הנשמה. אז יונה היא הנשמה שבגלגול הקודם הרשיעה וחטאה בלכתה לתרשיש. אבל בגלגול הזה השני הוא יותר צדיק. כלומר, הוא הצדיק שמחזיר אנשים בתשובה, וכאן שימו לב אל הנשמה. ולכן מה היחס של יונה על הסבל שלו בתחילת פרק ד'? וירא אל יונה רעה גדולה וייחר לו. למרות הצדקות של יונה בגלגול השני, יונה סובל. יש לו קשיי פרנסה, בעיות שלום בית, גידול הילדים, יש לו בלגן, או בעברית מקצועית, צדיק, אבל צדיק ורע לו. ויונה לא מבין, למה רע לו? הרי צדיק, הוא וייחר לו, עשה תשובה. אז הוא פונה אל השם וזועק אליו בתפילה, והתפלל אל אדוני ויאמר, ענה אדוני. על עוזי דברי ידי אותי, על אדמתי, על כן קידמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה על חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה. יונה מודה שאומנם בקלגול הקודם הוא הרשיע וניסה לברוח לתרשיש, אבל זה היה בגלל שהוא לא חשב שהוא ימות כל כך מהר. הוא חשב שעוד משהו בתשובה, בפנסיה וכו', ואתה תכנס לעשות תשובה שיהיה לו זמן.
ומעולם לא עלה על דעתו של הקדוש ברוך הוא יוציא אותו לפנסיה הרבה לפני כן, והוא ימות צעיר לו עלינו. הוא היה בטוח שקדוש ברוך הוא אהב הרחמן, סבא טוב שמרחם, אבל האמת, אומר, אכתב וישוב, אכתב וישוב, מה ההמשך? אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אבל הוא אומר, כן. הדגש הוא שאין, לא אוסרים עליו, אלא אין מספיקים בידו. עכשיו צריך לשים לב, לכן צריך לשוב מתי, מתי עושים תשובה? רק ביום כיפור, ראש חודש אלול, לא אלף תשרי, מתי עושים תשובה? לא שומע. כל הזמן, כל יום תעשה תשובה, ושוב יום אחד לפני מיטתך, מה אדם מתי הוא ימות? עכשיו עד כדי כך יונה סובל שהוא מעדיף שוב למות. ועתה אדוני קחנה את נפשי ממני, כי טוב מותי מחיי. למרות תקוות הנשמה לקבל כעת בגלגול השני את כל התנאים החומריים החסרים לה, היא לא מקבלת תשובה ברורה. היא ממשיכה לחיות בחוסר ודאות ובהרעיות מוחלטת. עכשיו, מה יותר הרעי מאשר סוכה שהיא מוגדרת בתור דירת הרעי, לא כבן, נכון? ויצא יונה מן העיר, וישב מקדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל עד אשר יראה מה יהיה בעיר. אז השם קצת מרחם על הנשמה, אז הוא שייך לה קצת כסף. וימן אדוני אלוהים כיקיון, ויעל מעל יונה להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו, וישמח יונה לכיקיון לשמחה גדולה. וימן האלוהים תולעת בעלות השחר למחרת, ותח את הקיקיון ויבש. אבל מהר מאוד גם זה נעלם. ושוב פעם הטבוע של יונה אפילו יותר גרוע ממה שהיה קודם. ושוב פעם נמצא במטב של צדיק ורע לו. והשם מוכיח טוב. יאמר אלוהים, מה אליונה, הייתם חרה לך על הקיקיון? הוא יאמר, יתרה ביד מוות. הוא יאמר, אדוני, אתה חסת על הקיקיון אשר לא עמלת בו ולא גדלתו, שבין לילה היה ובין לילה עבד, ואני לא אחוס על ננבי הגדולה, אשר יש בה 40 מ-12, הרבה, מ-12 ריבו אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו ומה רבה. ויש בחור מוכיח את יונה. על הכסף שלא עבדת עליו, כן, והוא עבד בין יום ולילה, חורה לך כל כך. ועל זה שבגלגול הקודם לא החזרת את איברי גופך בתשובה, ואת כל העולם בתשובה, לא חורה לך כל כך? אתה לא חושב שצריך לחפר על המעשים האלה? הרי הגיהנום לא מסוגל לטפל בפגם של האיברים הרוחניים. עכשיו, זה לא חסידות מה שאני אומר לכם. המשנה הברורה אומר שזוהי הסיבה למה קוראים יונה ביום כיפור. מקור א' בשולחן זה לא לפני חקר שולחן ערוך, לדחוק עם הכיפורים, תפריש כף ב'. ומוציאים ספר תורה וקוראים שלושה בפרשת עריות, כן, זה מנקרא של מנחה ביום כיפורים, עד סוף הפרשה, והשלישי מפטיר ביונה מסיים וכו'. על זה אומר שער הציון, המשנה הברורה למטה, אני אקרא זה לאט, וכוונתם כי האדם חושב כמה פעמים לייאש את עצמו, שאין יכול לתקן בשום אופן, ועל כן יתנהג תמיד באופן אחד. ואם יגזור עליו הקדוש ברוך הוא למות, ימות. אבל טעותו שסוף דבר יהיה. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מנפשו שיתקן, מוכרח הוא לתקן. ויבוא עוד פעם ופעמיים לעולם הזה, ובעל כורחו יוכח לתקן. ואם כן, למה לא כל העמל למות, לסבול לחיבוט הקבר ושאר צרות ולחזור עוד פעם? זה לא פסקה מאיזשהו ערות החזרה בתשובה, זה פסקה מאיפה? משער הציון, משנה הברורה הלכות יום הכיפורים. וראיה מיונה, אומר חפץ חיים, שהקדוש ברוך הוא רצה מאיתו שילך וינבא, והוא מיין בזה ונס לים, מקום שלא ישרה לעבוד השכינה לנבות כידוע. וראינו שהוא נטבע בים ונבלע בדג, והיה שם במאהב כמה ימים, אומר חפץ חיים, ממשיך, ולפי הנראה בוודאי לא יכול להתקיין דבריו ודברי השם יתברך. ומכל מקום ראינו שסוף דבר היה שרצון השם יתברך, נתקיים וילך וינבא, וכן הוא אדם בענייניו, וזהו שאמרו באבות, על לבטחך יצריך שהשאול בית מנוס לך, שעל כוחה אתה נוצר וכו' וכו'. אז מה יוצא, מתחיל לסכם, מה יוצא לנו מהביור הנפלא של הזוהר הקדוש והגר"א? מה הנושא המרכזי של ספר יונה לפי הזוהר הקדוש והגר"א, לפי עכשיו הנמשל שפיימת התורה? הנושא המרכזי של ספר יונה זה המאבק בין הגוף והנשמה. מה טיב היחסים אצלנו בין הנשמה האלוקית לבין הגוף החומרי? וזה אכן נושא חשוב, שהוא הבסיס לעבודת עשרת ימי תשובה, לעבודת יום הכיפורים. מי יושב על ההגה אצלנו? מי הנהג? אילן, מי הנהג שלך? הגוף או הנשמה?
אז לפי זה יוצא לנו פרשנות שספר יונה זה לא רק משל בנמשל, אלא זה באמת קורה כל יום, זה כל אחד מאיתנו. עכשיו רק צריך לבחור, מי יהיה הנהג? יונה, בן אמיתי, או האונייה, או יפו, רב החובל, או תרשיש, וזה עבודה. זה בהחלט עבודה. לא פשוט. אבל זה הפירוש של דרך הפנימיות, של הזוהר הקדוש והגר"א, להבין את ספר יונה. בדרך אנחנו זוכרים, ברוך השם, לסיים את הסדרה על ספר יונה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם, אחרי משבוע הבא, מגילת רות. נתחיל על הסדר של משנה מעוברת, נסיים את כולה, בעזרת השם.